נמשיך משהו ממש קצר, על משהו שדיברו פה בהפסקה, על איזה רבי אחד, שלאחרונה הוציא את חייל התלמידים שלו, שאומרת שמי שמערער את האמונה של הקבוצה או משהו כזה, אז אפשר לגרש אותו. אבל לכאורה זה נוגד את כל הרעיון של הקבוצה, כל הרעיון של הקבוצה זה תקרב את הראש הרחוק ממך. עכשיו אתה אומר, תראה, אם הוא רחוק ממך תקרב אותו, אבל אם הוא רחוק ממך מספיק, כשאתה מפחד ליפול אחריו, תרחק אותו. אבל יש פה מרמה, מה המרמה? המרמה היא פשוטה, כי אם הוא היה אומר את זה פעם, לפני 10 שנים, לפני 20 שנה, הם אומרים לו, רגע, אז מה אתה שונה מכל נוכל שאומר מי שלא מאמין בי, אין לו מקום אצלנו? ולכן מה הוא עשה? הוא עשה מרמה. קודם כל הוא אומר, אני בעד כולם, בעד כולם, בעד כולם. עכשיו הם כבר מאמינים שמשהו אומר זה נכון, ועכשיו הוא אומר להם, טוב, ומי שלא מאמין בי, תסלקו אותו. אבל זה בגלל שהוא מראש עשה להם שטיפת מוח, קיבל להם את המוח, עשה להם כיבוי למערכת, מקובלים, מקובלים כל הקטע הזה, ועכשיו, אחרי שהוא כבר שולט בך, זה כמו נגיד, הרבה פעמים מישהו כותב משהו, אז אומרים לו, למה אתה כותב את זה? אומר לך, מה אתה שואל? שדיבור של מקובל. מקובל אמר, מי אתה שתשאל? כאילו, מה זה מקובל? מה זה מקובל? מקובל פירושו, אחד שם מספיק טיפש, שכל חייב למד קבלה. מה זה מקובל? עד רבה. למרות שאתה לא צריך לשאול, כי אם מקובל אמר את זה, כנראה שזה לא נכון. היה מקובל, היה מקובל. ולא רק זה, הוא גם טוען שזה מדע, שהוא כאילו, שבשם האקדמיה... אני מסכים איתך, זה נקרא... מחקר, אני מסכים איתך. תעצור. יש מסכים איתך, זה נקרא מדעי המרמה. איך לרמות אנשים? קח את הבן אדם... תשאל את השאלה, תגיד את השאלה שאמרת שצריך לשאול אותו. עכשיו, וכל חוכמולוג שחושב שהוא חוכמולוג רציני, בסך הכל צריך לשאול אותו למה הוא יושב על הכיסא. למה אתה עושה את מה שאתה עושה, וכל תשובה שהוא נותן לך, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה. אליעד, אני רוצה... עד שהוא יגיד, אין לי מושג, אני צריך ללכת לחכם האמיתי, שקוראים לו אליעד, שהוא יסביר לי למה אני עושה, ואז אני גם אסביר לו, אני רק אכל לו דרך איך להבין לבד. ואם הוא ירצה, אני אסביר לו. כן, אבל שהוא לא יאמין לי, אז אני חייב לראות לו את הדרך כדי שהוא יאמין לי. כן.